בוויפ. שני חבר'ה. וגיטרה. הילה. זה ידוע שאת נוהגת להתלבש. חבל, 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 חבל. בכל פעם אני חושש. כי אמרת זה לא בסדר להסתכל כשאת בחדר, אבל הבעיה נוצרת כשאת החדר את חולקת איתי. כי החדר קושי מטר, וזה מה זה לא בסדר כשאת שמה את הסוודר, וזה בכלל הסוודר שלי. תחזירי לו את הסוודר. אני זוכר שאמרת לי לא להסתכל מה את מסתירה מתחת. אותך אני שואל ואת אמרת לי אסור להסתכל על בנות שמתלבשות, ואת אמרת לו אסור להסתכל על בנות שמתלבשות. אני שאלתי למה אסור להסתכל על בנות שמתלבשות, ואת אמרת פשוט אסור להסתכל. איזו יופי של שמלה. ממש מתאים לך ללוק. נראה שקנית אותה בשוק. היא חזרה מהיציאה ואני כבר במיטה. היא לבשה את השמלה, אותה היא מתחילה לפשוט. אסור להסתכל על בנות שמתפשטות. תמירה, תצא מהמיטה, כי אני לא מוכנה שאותי אתה תוכל לראות. יש כל כך הרבה בנות שעליהן אסור להסתכל. יש את נירית ושמרית ונורית ורונית, רק אל תשכחו את רחל. גם חנה ודנה ואנה וחן, למרות שחן זה שם של בן. אסור להסתכל, לא אסור להסתכל. מסתירה מתחת, אותך אני שואל ואת אמרת לי אסור להסתכל על בנות שמתלבשות, ואת אמרת לא אסור להסתכל על בנות שמתלבשות. אני שאלתי למה אסור להסתכל על בנות שמתלבשות, ואת אמרת פשוט אסור להסתכל.